אפרת נקש, אני צלמת טבע, אני אוהבת להסתובב בעולם, אני מגיעה לכל מיני מקומות ולומדת על אורח החיים שם. אחד המקומות שלהם נסעתי בשנת 2004 היה אנטארקטיקה, והיום אני אספר לכם על המסע הזה באנטארקטיקה. וכאן יש לנו באז. הבאז הזה הוא נקרא Strait קרקרה, קרקרה מפוספס, והוא, התושבים מכנים אותו ג'וני רוק. ג'וני רוק זה כינוי למישהו שהוא כזה שובב וחצוף, ואמרו לי תיזהרי ממנו. כשאני הסתובבתי באיי פוקלנד, הלכתי עם כובע, כי נורא קר, ובנוסף לא רציתי שיקרה משהו לשיער שלי, אז הכנסנו, תכף נבין מה. ואז הכנסתי את השיער לתוך הכובע. ואני הולכת בתוך האיים, זה לבד. אני והאינסוף, והרוחות, והעננים, והעופות, ושקט, ובאמת נוף עד אינסוף, ואני הולכת בתוך כל זה, ופתאום בום בראש. זה מבהיל נורא. והסטרייטד קרקרה החליט לקחת לי את הכובע. הוא לקח את הכובע והוא תפס אותו. הבנתי שאפשר לדבר איתו בעברית, אז אמרתי לו, תחזיר לי את הכובע. באמת הוא הבין עברית והוא נרפא מהכובע. אז אמרתי לעצמי, טוב, אולי זה בגלל הפונפון שהיה לי. אולי הפונפון משך אותו. אז אני אשים את הפונפון פנימה, ואספתי את השיער שלי. אתם רואים את התופרים שלו? לא רציתי שזה יתפס בשיער שלי. ממש לא. הם אמרו לי שהם מקרקפים אנשים, כי פשוט הם תופסים, ואז מסתבכים להם, התופרים שלהם מסתבכים בשיער, אז הם מושכים. אז לא תודה. אז אספתי את השיער וכובע עוד פעם על הראש, ואני הולכת שוב לבד. שקט, שקט, רק קולות הרוח, ובאמת האינסוף פשוט נפלא. ועוד פעם, בום, וגם בפעם השנייה אגב זה מפחיד. אז הם קוראים לו שובב חצוף, ואני, הוא קצת הפחיד אותי. והייתי בדרך להגיע אל המושבה הזאת, מושבה של קורמורן מלכותי. ואני מגיעה, ואני ירדתי והתיישבתי פה בסלע, כאן ממש ליד הסלע, והסתכלתי על החיים שלהם. פשוט הסתכלתי מה שקורה. מה שקשה לראות מהתמונה הזאת, שאת המושבה של הקורמורן המלכותי, מקיפה טבעת של טורפים, של הסטרייטד קרקרה האלה. טבעת, מרחק של כל מטר, והם מחכים להזדמנות. ואני יורדת למטה, ויש לנו קינים, בתוך הקינים יש לנו הורה עם 2-3 גוזלים, במקרה הזה היו לו 3 גוזלים, והוא בקצה, כאמור לא נכנסתי לתוך המשאבה, אז הוא בקצה, ולידי עומד סטרייטד קרקרה כזה, והסטרייטד קרקרה צורח כזה, והרועה מחזיר לו בצווחות, מגן עם הכנפיים שלו על הגוזלים, וצורח פאק, והוא עוד פעם פאק, והוא עושה פאק, והרועה מעד ונפל מהקן. איך שהוא נפל מהקן, זה לפני שהספקתי להבין, הסטרייטד קרקרה תפס גוזל. במזל הגוזל נפל לו, איך שהוא נפל לו, איזה הורה מקן אחר אסף את הגוזל, ואחרי זה בא ההורה הזה והחזיר אותו הביתה. עוד פעם, השבריריות של החיים במקום הזה, באמת, אחד אוכל את השני, זאת אומרת, אנחנו גם יכולים להגיד, מה, הבא, זה לא זכותו לחיות? זכותו לחיות גם, לא צריך לאכול משהו. אבל זה לא נעים לראות את זה. כאן איך שהם אוכלים, כן? אגב, זה היה תענוג להסתכל עליהם, אני ישבתי שם שעות. אז הורה אחד כאמור היה עם הגוזלים, ההורה השני נוחת מהציד שלו, וקודם כל אומרים שלום. אז הם ממש מתגפפים, הם מחככים צוואר בצוואר, מאוד עדין, מאוד מאוד רומנטי, וכזה אומרים שלום. ואז ההורה שהגיע, הוא מתחיל להעלות את האוכל, ואפשר לראות איך האוכל עולה לו בגרון. ואז הגוזל שהגיע תורו עכשיו, תוקע את הראש שלו עמוק בתוך הצוואר של ההורה, ואוכל, ואז רואים איך שההורה מנער את הראש ככה, שלאט לאט יוציא את הראש, וזה חוזר על עצמו כמה פעמים. שוב הוא מעלה אוכל,
וזה קורה ככה כל הזמן. אנחנו עוברים אל פילי הים. זה פיל ים, זו נקבה, והם היו בתקופה הזאת, בתקופה של השלה של האור שלהם לקראת חידוש, וזה זכר. אז כמו שאנחנו רואים, יש לו חדק, ואנחנו מבינים למה קוראים לו פיל ים. זאת אומרת, ככל שהוא גדל לו פה איזשהו חדק, והוא ענק. לא. והוא ענק, הוא שוקל משהו בסביבות 4 טון, הדבר הזה. הוא ענק, הם זזים בתנועת סינוס כזאת, הם זזים על החוף, ראיתי אותו עולה מהמים, התקרבתי אליו, הם לא רואים בנו משהו מאיים עבורם. וזה אריה ים, נכון. גם אני מרגע שראיתי אותו פעם ראשונה בחיים שלי ידעתי שזה אריה. גם הרעמה, גם האף הפחוס. ואז קראתי, בערבים הייתי קוראת ומחכימה בנושא של חיות הים, שבעצם כלבי הים, בעברית הכל נקרא כלבי ים, באנגלית זה seals, אז הם מתחלקים לשני חלקים בגדול. יש true-eared seals, דהיינו כלבי ים בעלי אוזניים, וחסרי אוזניים. הוא בעל אוזניים, בעלי אוזניים, פרט לעובדה שיש להם את התנוחים הקטנטנים, ואפשר לראות אותם, אז בנוסף, מה שהרבה יותר משמעותי, זה שהם מסוגלים לעמוד על הסנפירים הקדמיים. הפיל, אם אתם זוכרים, אמרתי לכם להתנהל בתנועת סינוס, הוא לא יכול לעמוד על הסנפירים הקדמיים. והאריה, ואנחנו נראה גם את הדוב, דוב ים, הם מסוגלים לעמוד. והיו שקיעות מדהימות, זאת אומרת, אמרנו שאין זיהום אוויר, איפה שאין זיהום אוויר, יש שקיעות באמת מדהימות, וגם זריחות מדהימות. וז'רום היה מאוד קשה איתנו. אנחנו הכרנו את ז'רום, בפעם הראשונה אמרתי לכם, כשעלינו על היאכטה באיי פוקלנד, הוא צרח לתפוס מחסה, והבנו למה. אחר כך זה המשיך, כשהוא אמר לנו, אתם הישראלים, מה עובר עליכם? מה זה המקלחות האלה? לא צריך להתקלח. הוא אומר, אתם בקצב הזה הולכים לגמור את המים שלכם. עשינו סדר, מתקלחים, תורנות, מתקלחים אחת ל4-5 ימים, שיער חופפים רק פעם בשבוע, ועשינו לעצמנו סדר. האם ז'רום צדק? בטח צדק. לקראת סוף ההפלגה נגמרו המים. למזלנו זה היה רק בימים האחרונים. ואז ז'רום הוציא 4 ג'ריקנים של 20 ליטר, הוא אמר, תקשיבו, זה היה ג'ריקנים של חירום, שאני לא אתפוס אף אחד, לא מצחצח שיניים ולא שוטף כלים. זה רק לשתייה ולאוכל, זה הכל. כלים שוטפים בים. שום דבר לא להשתמש במים, ובאמת הגענו ליבשה עם טיפות אחרונות. אז זה היה ז'רום. אנחנו גם בהפלגה הלכתי לשירותים, ואני רואה עשן מהחלון של השירותים. טוב, אני אומרת לז'רום, ז'רום, אני לא יודעת, הייתי בשירותים, יש עשן, אולי זה צריך להיות כך, אני לא יודעת. הוא מיד רץ לחדר מכונות, זאת אומרת, הוא רץ לשירותים, רץ לחדר מכונות, הגנרטור הלך. התחלת ההפלגה. טוב, יש גנרטור גיבוי. וכבר אני אגלה לכם, את כל ההפלגה עשינו על גנרטור גיבוי. ואני כל כך שמחה שהפלגנו עם ז'רום, שכל כך כעס עליהם, והיה כל כך נוקשה, אבל כי אסור לטעות באנטארקטיקה. אתה נשאר בלי כלום. אי אפשר לעצור ולקנות משהו. אי אפשר. אם נגמר משהו, אז זהו, צריך להסתדר. יש על היאכטה רק מה שלקחנו, וביאכטה אין מקום ליותר מדי, אז צריך לקחת מעט. וזהו. אין סופרמרקטים, אין קניונים, אין איפה להצטייד.